שלום, קודם כל המון מזל טוב. אתם עומדים לחגוג יום הולדת לאחד הילדים שלכם. היום הזה מאוד חשוב עבורו, ולכן אנחנו רוצים שיהיה כמה שיותר פשוט עבורכם, וכמה שיותר מוצלח עבורו. אז גיבשתי עבורכם את כל הטיפים הכי טובים של ימי הולדת. דברים שיוכלו לעזור לכם ולהצלחת האירוע. אז נתחיל מהזמנות. הזמנות אני מאוד ממליצה לחלק שבועיים מראש, כדי שהתאריך לא יתפס על ידי ילד אחר מהכיתה או מהגן. ביום האירוע מומלץ לתלות בכיתה שרת, או אפילו להגיד למורה, לגננת שתזכיר על האירוע, כדי שכל הילדים יזכרו. אם בחרתם יום הולדת שהוא עם נושא, לדוגמה פיראטים, אגדות, הישרדות, אני מאוד אוהבת שמציינים את זה בהזמנות, ככה זה מעלה את הציפיות של הילדים מהאירוע, והם מגיעים ככה כבר עם ציפיות לקראת מה עומד להיות. מבחינת עיצוב המקום, אם אתם בוחרים לקשט עם בלונים, זה מקסים וצבעוני ומקשט, אבל עדיף לתלות אותם כמה שיותר גבוה, כדי שלא יהיו בהישג ידם של הילדים. יש המון ילדים שפוחדים מרעש של פיצוץ של בלונים ומתחילים לפקוט, וזה קצת מתחיל לעשות בלגן. תתלו אותם כמה שיותר גבוה, ככה זה יחסוך בלגן ורעש, וגם יישאר יפה למהלך כל ההפעלה. בלונים ושלט, כל דבר שתבחרו, הייתי שמה מחוץ לבית כדי לסמן את מקום האירוע של האנשים ולאורחים שלכם. יהיה מאוד קל להגיע, שיראו את המקום כבר מרחוק. ונעבור כיבוד וממתקים. אמהות יקרות או אוהבות, אני מאוד ממליצה בחלק של האוכל לא להשתגע, לא להעמיס עליהם יותר מדי. אנחנו מעדיפים לנצל את הזמן להפעלה ולא על אכילה. אז לא יותר מדי אוכל, ולהשאיר את הכיבוד ואת החלק של הממתקים וכל האכילה לחלק של האוכל, כי שולחן ממתקים שהוא פתוח וגלוי במשך כל ההפעלה יוצר המון הסחות דעת. ילד אחד רוצה לקום לקחת עוד ביסלי, ילד אחד רוצה עוד במבה, זה ככה יוצר הרבה רעש. עכשיו מבחינת ממתקים, לא הייתי בוחרת בסוכריות או מסטיקים, דברים שיכולים להפריע אחר כך בהפעלה, דברים שהם יותר קלים, לדוגמה במבה, ביסלי, בגלה, בפלו, דברים שהם יכולים לאכול אותם מיד, ושלא יישארו איתם אחר כך כשחוזרים לפעילות. בחירת האוכל היא בידכם, יש לכם אפשרות של פיצות, חצאי פיתות, חומוס עם שוקולד, מה שתבחרו, נקניקיות, אבל באמת להשאיר את זה רק ממתקים ועוד משהו בצד, לא להגזים, לא יותר מדי, באמת עדיף לנצל את הזמן להפעלה, זו המלצה שלי. אם אתם בוחרים בשולחן ממתקים לשים את הכל ביחד, במבה, ביסלי, הכל בקערות, קחו בחשבון שלפעמים זה קצת יותר בלגן, כי יש ילדים שלוקחים המון מזה ולאחרים לא נשאר. ההורים אמרו לי להמליץ להורים אחרים שעדיף תמיד לעשות צלחות אישיות, של כל ילד יהיה את הממתקים שלו בצלחת, וככה אף פעם לא חסר לאף אחד. מבחינת שתייה, אני תמיד ממליצה להישאר עם מים ופטל. כשאנחנו עוברים למוגזים יש להם יותר מדי אפשרות בחירה, וזה בלבול ולוקח להם המון זמן לבחור. מים ופטל, תמיד יש מי שיואב את זה או את זה, וזה בהחלט עושה את העבודה. בחלק של האוכל כמובן אפשר גם לחלק טרופיות אם אתם רוצים להשקיע. עוגה. עוגה היא מאוד מיוחדת ביום הולדת, יש לה טקס בפני עצמה, לכן אם אתם רוצים, יש לכם זמן וסבלנות, אני חושבת שכדאי להשקיע בעוגה. אם בחרתם יום הולדת נושא, אפשר להתאים את העוגה לבחירת הנושא, לדוגמה פיראטים, אבירים, נסיכות, לעשות עוגה של ממלכה, של נסיכה, של ספינת פיראטים. באתר שלי תוכלו למצוא קישורים לעוגות שמאוד פשוט להכין, אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם, לשתף גם את הילד, ככה הוא יוכל לפרוק את ההתרגשות שלו לקראת האירוע ולעזור לכם. את העוגה, אני ביומי הולדת שלי, בטקס של היום הולדת, אנחנו רק מכבים את הנרות ואחר כך לוקחים אותה חזרה. לכן מומלץ להכין את הנרות כבר מראש, שיהיה לכם גם גפרורים ליד, כדי שיגיע הטקס אתם כבר תהיו מוכנים מראש. מבחינת ישיבה, תסדרו לכם את הבית כבר לפני. אם אתם מתכננים לעשות את האירוע בתוך הבית, תפנו כמה שיותר את הרהיטים, דברים שהם שבריריים, שנראים לכם שהם לא יוכלו להגיע אליהם, תחשבו שוב, עדיף להזיז את זה, תמיד ילדים מוצאים דברים איכשהו להגיע אליהם, דברים שבריריים, תזיזו הצידה, ספות, רהיטים, כמה שיותר לפנות, באמת שיהיה מקום. אם אתם עושים את האירוע בחוץ, תמיד מומלץ לדאוג למחצלת, שיהיה לילדים איפה לשבת, על הדשא לא תמיד נעים לכולם לשבת, יש ילדים שאלרגיים מתגרדים, שיהיה מחצלת ככה נעים ונוח לכולם. עוד טיפ שהוא מאוד חשוב בעיניי, ואפילו בין החשובים ביותר, במידה ואתם חוגגים יום הולדת לטווח גילאים שהוא קטן יותר, דוגמה גילאי 3 עד 5-6, לעתים ההורים בוחרים להישאר, הם נשארים עם הילדים, כי ההורים לא רוצים שילדים ילכו, הם קצת מתביישים, הם רוצים שישארו איתם עוד קצת. אז ההורים נשארים, ומה שקורה שהם יושבים ומדברים ביניהם, ונגרם המון רעש, וזה מפריע להפעלה.
לכן, אם תרחיקו את פינת הקפה של ההורים, מאיפה שהילדים אמורים לשבת, יהיה לכם הרבה יותר שקט, ההורים יתרכזו בפינה שלהם, ככה הילדים באמת יוכלו ליהנות מהפעלה נעימה ושקטה, וגם ההורים יוכלו ליהנות ולדבר, אז זה ככה באמת חשוב לעשות, כדי שזה לא יפריע. פרסים והפתעות. במידה והמפעיל שבחרתם לא מביא איתו לאירוע פרסים והפתעות ואתם צריכים לקנות בעצמכם, אין צורך לקנות הפתעות יותר מ4 שקלים. גם הפתעות ב2-3 שקלים עושות את העבודה והילדים בהחלט מסופקים. חשוב גם שכל ההפתעות יהיו זהות ביניהם, בצבע שלהם, בגודלן, אחרת הילדים מתחילים לריב ביניהן, אני רוצה כחול, אני רוצה אדום. אם תבחרו את כולן אותו דבר, זה יעשה את העבודה וכולם יהיו מרוצים. אם אתם רוצים הפתעה לבנים וגם לבנות, זה גם בסדר, העיקר שיהיו אחידות. או אם אתם בוחרים להיות יצירתיים, יש אפשרות גם להכין עם הילד הפתעה קודם לכן, בכדי לחלק לכל הילדים, ככה גם הוא יוכל להשתתף בהכנות לאירוע. לדוגמה, אפשר להכין שיפודי ממתקים ולעטוף אותם בצלופן, או איזה קופסה מיוחדת שאתם יכולים להכין מגפרורים ולקשט ולשים שם סוכריות. כל דבר שתבחרו, תהיו יצירתיים ותהנו כמה שיותר לקראת היום הזה. אז זהו, לא לשכוח להכין שיהיה לכם בצד מגבונים, סכין לעוגה, נרות, גפרורים, כוסות חד פעמים, מפיות, צלחות. לבוא עם אנרגיה טובה והרבה מצב רוח. אני מאוד מקווה שתהנו מהיום הזה וגם הילד שלכם. אני ליפופו הליצנית, כל שאלה אני אשמח לענות לכם. אתם מוזמנים ליצור קשר, כתובת האתר מופיע עכשיו על המסך. וזהו, שיהיה המון מזל טוב.